שלום, במדריך זה נציג כיצד ליצור עותק נייד לתוכנת קורא המסך NVDA. עותק זה יוחסן בכונן נייד כגון USB, אשר דרכו תוכלו להפעיל את NVDA במחשבים חדשים בצורה מהירה. כדי לעשות זאת נפתח את תוכנת NVDA ונלחץ על כלים. לאחר מכן, בתפריט משנה, נבחר ביצירת עותק נייד. בחלון שנפתח, נלחץ בכפתור עיון ונבחר בתיקייה אשר בה נרצה להתקין את העותק הנייד. נלחץ על אישור לאחר שבחרנו בתיקייה ונסיימן את תיבת הדו-שיח. ונלחץ על אישור. כעת NVDA יוצר את העותק הנייד. שימו לב, תהליך זה עלול לקחת כמספר דקות. לאחר ש-NVDA סיים את יצירת העותק, נלחץ אישור, ובקנון אשר הגדרנו מותקן כעת העותק הנייד של NVDA.